כן, למה עדיין אין מפכ"ל קבוע למשטרת ישראל? חלק מהבלגן, אנחנו ממשיכים עדיין באותו בלגן, מהכלכלה אל המדיני, אל הכלכלי, אל מה שאתם רוצים, ההתנהלות. רגע לפני החג הודיע השר אמיר אוחנה, שכהונתו של מוטי כהן ממלא מקום המפכ"ל תוארך בעוד חצי שנה. מעבר לכמעט שנתיים בהן הוא כבר ממלא המקום. נתניהו כמובן שלא יכול למנות מפכ"ל בגלל ניגוד העניינים בו הוא נמצא, אבל הוא גם לא מוכן לחתום על טופס ניגוד העניינים, מה שמונע הקמת ועדה חיצונית שתחליט מי המפכ"ל החדש. על הבלגן סביב הקורונה וגם סביב מינוי המפכ"ל נמצאת איתנו חברת ועדת חוק, חוקה ומשפט, חברת הכנסת קרין אלהרר מיש עתיד תלם. שלום, שלום, ערב טוב. הלאה לוסי, שנה טובה. שנה טובה ומבורכת. אז חברת הכנסת אלהרר, בואי, בסוף נראה לי, ותתקני אותי אם אני טועה, יכול להיות שזה טוב שאין מינוי קבע, כי בסוף כל הדרכים מובילות לכך שאין מינוי קבע, כי מה האלטרנטיבה? שהוא כן ימנה? טוב, אז קודם כל זה רע מאוד שאין מפכ"ל קבוע. את יודעת איך נתניהו אוהב את בעלי התפקידים? על הברכיים. תראי, כשמישהו הוא לא קבוע, הוא זמני, הוא הרי רוצה, הוא שואף להיות קבוע. ובעצם הוא נשאר מה שנקרא על הברכיים עד שיגידו מה יהיה מעמדו. הדבר הזה לא טוב. היה לנו דיון הזה בוועדת חוקה. אני קראתי בכל מקרה למנות מפכ"ל קבוע. הדבר הזה לא טוב למשטרה, הוא לא טוב למדינת ישראל. והדבר הכי גרוע הוא שבנימין נתניהו עוד לא מצא את העת לחתום על הסדר ניגוד העניינים. העובדה שעוד אין מפכ"ל קבוע, אגב, היא בבחינת מזיון בית משפט. כי ראש הממשלה התחייב לבית המשפט העליון שהוא ימנה מפכ"ל קבוע בתוך 100 ימים מיום הקמת הממשלה. דבר שעוד לא קרה, זה פשוט לא יעלה על הדעת. אנחנו נמצאים בתקופה שבה למשטרה יש תפקיד מאוד מאוד פעיל, היא מאוד מעורבת בחיים של האזרחים. התפקיד של המפכ"ל הוא קריטי. אי אפשר להיות במצב שבו אין מפכ"ל קבוע. אנחנו שמענו הקלטות מדיונים שערך שר לביטחון פנים אמיר אוחנה עם ממלא מקום המפכ"ל. זה לא נשמע טוב, זה לא נראה טוב, וזו פגיעה קשה בדמוקרטיה. אבל קרין, מה את יודעת, אני מנסה לחשוב מה האופציה השנייה. זאת אומרת, ממצב שאנחנו לא יכולים למנות מפכ"ל, לחוסר מינוי ועדה חיצונית, כי כנראה מישהו לא רוצה למנות ועדה חיצונית, ואז אני אומרת לעצמי, מה האופציה השנייה? אולי הזמני, או שהזמני יהפוך להיות קבוע, שזה... ואז... אין בעיה עם זה. אין בעיה עם הדבר הזה שהזמני יהיה קבוע. אבל צריך שמישהו תהיה לו הסמכות המלאה, ולא הסמכות, כמו שאומרים, חצי כוח. תראי, הדבר הכי טוב שיקרה, שמדינת ישראל יהיה ראש ממשלה בלי כתבי אישום. אם נרד מדרגה, כתבי אישום עד להוכחה בבית המשפט לאיזה צד שלא יהיה, אבל עם הסדר ניגוד העניינים. בנימין נתניהו פשוט מבזה גם את אזרחי המדינה, גם את בית המשפט, וגם קצת את מוסד ראש הממשלה. דבר שלא יעלה על הדעת. אי אפשר לחיות בסיטואציה כזאת, שבה ראש הממשלה עושה מה שבראש שלו, לא אכפת לו משלטון החוק, הוא מנסה לרמוס אותו בכל דרך אפשרית, בין אם בעצמו ובין אם על ידי שלוחיו. הדבר הזה באמת לא יכול לקרות. מצידי שיקימו ועדה, מצידי שימנו את הזמני, אבל שיהיה מישהו שתהיה לו הסמכות והאחריות. ממלא מקום זה דבר גרוע. אבל את יודעת, קרין, אני מנסה להבין מי יכול להיות באמת לעמוד על המשמר ומי בולם את כל ההתנהלות הזאת. זאת אומרת, מי יכול לבלום בכלל את כל ההתנהלות הזאת? כי זה נראה של האופוזיציה... אין ממש כוח. בכל מה שקשור לרשויות החוק, בוא נגיד למשטרה, בוא נגיד שהמצב הזה שאין מפכ"ל גורם למצב
שאפשר להגיד שהוא, כאילו כולם מתחרים על ליבו של השר, וכולם רוצים לרצות בן אדם כזה או אחר, אז הם מנסים להיות עושה דברו. משרד מבקר המדינה לא ממש מבקר את המדינה, לא ממש מבקר את מה שקורה. ואז תדעת, אני מסתכלת, כרגע אנחנו נתונים, בוא נודע על האמת, לחסדי הקואליציה, ולחסדי אלו שנכנסו מתחת לאלונקה, שזה נראה שגם הם לא ממש ממלמלים משהו שהם צריכים למלמל. הבושות שעשו לאותה אלונקה מסכנה, זה משהו שעוד ידברו עליו שנים רבות. תראי, הם נכנסו כי הם אמרו שהם שומרים על הדמוקרטיה. איפה השמירה על הדמוקרטיה? אפילו בעלי תפקידים בכירים הם עוד לא מינו. איפה השמירה על הדמוקרטיה בזה שהם לא אומרים לראש הממשלה, תשמע אדוני, אתה צריך לחתום על הסדר ניגוד העניינים. הדבר הזה עוד לא קרה, הוא פשוט מהטל ביועץ המשפטי לממשלה, בלך ובו, ועדיין לא חתם. אני מאוד מצטערת לבוא ולהגיד, אנחנו עושים את הטוב למדינת ישראל, אני לא רואה את הטוב הזה. אני רואה אנשים שככל הנראה רצו כיסאות, ועושה רושם שנדבקים לכיסאות האלה כמה זמן שהם רוצים, מבלי שהדברים באמת יעשו. תראי, אי אפשר, באמת תיאת בצורה מקסימה, איך בנימין נתניהו יוצא כאן אנרכיה. משרד מבקר המדינה חיסל אותו. למשטרה אין מפכ"ל. מהאופוזיציה לקח את כל הכלים. אני אומרת לך, הדבר הזה לא יכול להמשיך. ואני מאוד מקווה שהיועץ המשפטי לממשלה יבין שלא, זה לא עניין אישי. הנבצרות של בנימין נתניהו בעת הזאת היא פשוט הכרח. תראי לאן הגענו, אנחנו נמצאים במשבר הכי חמור שידענו. אין פה באמת ניהול. יש פה ניהול על פי אילוצים פוליטיים. בנימין נתניהו יודע שהוא נמצא בתקופת דמדומים, הוא זקוק לכל מיני קולות, ולכן מקבל החלטות שגויות עבור האזרחים. הגענו לסגר הזה, השני, ולא בכדי. הגענו אליו כי הם לא עשו את הדברים הנכונים. שמעתי מקודם את הרעיון עם נחמיה שטרסלר. מילה במילה. אי אפשר להמשיך בדרך הזאת. וגם מה שהגרוע מכל, הוא שהאזרחים כבר הופכים להיות לא ממושמעים. אני כמובן מגנה את הדבר הזה. אני חושבת שצריך להיות ממושמעים, לא בשביל בנימין נתניהו, בשביל האזרחים. צריך לשמור על הבריאות. ולכל אחד יש את האחריות לעניין הזה. כמו שאנחנו רואים לצערנו, המדינה לא דואגת. ולכן האזרחים צריכים לדאוג בעצמם. כן, שזה המצב שאליו הגענו, שהמדינה לא דואגת ואנחנו צריכים בעצם לדאוג לעצמנו כדי לדאוג לאחרים, וזה חוזר בסופו של דבר לערבות ההדדית. אמר פרופסור גמזו, חוזה חדש, בינתיים המדינה הפרה, הפרה בוטה את החוזה, והאזרחים צריכים לעשות הכל כדי בעצם למלא את הוואקום שהממשלה השאירה. כן, קרין, אנחנו בעיקר מקווים גם לצאת מהסדר, כדי שגם את תוכלי לחזור לכנסת, כי גם את קבוצה בסיכון, ואת נמצאת בבית כבר תקופה מאוד ארוכה, אז אנחנו מאחלים שגם את, אנחנו נצא מכל התקופה המשוגעת הזאת, וגם את תמצאי את עצמך בחזרה במסדרונות הכנסת. אני חושבת שהם מתגעגעים אלייך בדיוק כמו שאת מתגעגעת אליהם. אני ממש מתגעגעת למליאה. כן, כן, אז חברת הכנסת קרין אלהרר, תודה רבה לך, ושתהיה לך שנה מתוקה מדבש וחתימה טובה. תודה רבה. תודה רבה. שנה טובה. תודה, שנה טובה.